שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-20 לדצמבר, יום ראשון. יום עם הרבה אנרגיה, אבל להתחיל איתו את השבוע. קודם כל, הירח בתלה צמוד לאורנוס, נותן לנו מהירות, מהירות, מהירות היום בבוקר. גם חשיבה מחוץ לקופסה, גם המון אינדיבידואליסטיות, המון יצירתיות במובנים האלה של חשיבה מתקדמת, חשיבה אחרת. אנחנו יכולים באמת להתקדם היום בבוקר מהר. אנחנו יכולים לפתור דברים היום בבוקר. ויותר מאוחר האנרגיה קצת משתנה, היא נהיית הרבה יותר אינטנסיבית, ככה פחות או יותר בשעה 11 כבר יש לנו מולות למרס, ואנחנו צריכים להיזהר יותר מתאונות, אנחנו צריכים להיזהר יותר ממריבות, מחיכוכים, אנחנו צריכים להבין שגם החוט שלנו הופך להיות יותר קצר. אז זהירות מהתפרצויות סתם, התעצבנויות סתם, לא שווה את זה. היום אנחנו עדיין עובדים על אותם נושאים של אתמול, עם ונוס ומערכות יחסים, בתקשורת אינטנסיבית, תזכרו שפלוטו ומרקורי כרגע בשמיים ביחד, וזה יוצר תקשורת שהיא מאוד עמוקה, מאוד אמיתית, מאוד אינטנסיבית. אנחנו יכולים להגיד דברים שיצאו לנו בפנים, ואחרי זה נחשוב, וואי וואי, באמת אמרתי את זה? אז תשימו לב, תסגננו את הדברים שלכם לפני שאתם מוציאים אותם היום. פחות או יותר בשעה 4 אחר הצהריים ככה, יש לנו בעצם זמן שמבחינת תקשורת אנחנו באמת צריכים להיזהר בו, זה יוצא פחות או יותר 9 בבוקר בחוף המזרחי בארצות הברית. ולקראת הערב כבר האנרגיה הולכת ונרגעת והופכת להיות הרבה יותר טובה, עם משולש בין הירח לשמש. זה יגיע לסיוע פחות או יותר ב-10 בלילה, רק אצלנו, עם אנרגיה ממש מגניבה לערב יום ראשון, אבל זה יתחיל בחוף המזרחי בארצות הברית כבר בשעה 3 אחר הצהריים. אז המון אנרגיה לפתוח איתה את השבוע, לרוץ קדימה בבוקר, להימנע מחיכוכים בצהריים, ליהנות מהערב, שיפתח לנו שבוע טוב, להתראות.